שלום, שלום, שבוע טוב, ברוכים הבאים לנוף הגליל. אנחנו עם המשחק הלפני האחרון של הליגה הסדירה בעונת 21-22, הפועל נוף הגליל, האחרונה בטבלה, מערכת את הפועל באר שבע, שרוצה לסיים את הליגה הסדירה במקום השני בטבלה. ועכשיו כדור נהדר לספורי, שעושה מזה 1-0 להפועל באר שבע בתוך הדקה השמינית. והמחמאות, ים של מחמאות למרטינש על הכדור הזה שהוא שולח פנימה את רמזי ספורי. ספורי משתחרר, מנסה לבעוט, הכדור פוגע בדולב אזולאי, נעדף עכשיו לאספריה, רוקרביצה לזהות את זה, ומה שלא עובד זה החשמל בנוף הגליל. הנה שוב מיכה, ספורי מקבל למיכה, מיכה לספורי, ספורי למיכה, מיכה לספורי. זה צמד חמד, זה עוד ייגמר בשער. לא, רגע רגע, בוא נהיה עם ההתקפה הזאת. ספורי אל הרחבה, אספריה מגיע, וואו, כמה שרוקביצה היה קרוב, קרוב לשער מספר 89 בכדורגל הישראלי. ספורי, כדור של יוספי הולך אל חמיד, כדור רוחב, מה? איך? איך רוקביצה? איזה מצב נהדר. עומרי גלזר כותף, ואולי גם מבשל את השער הזה לרמזי ספורי, שנמצא במצב טוב מול מרינוביץ', וסוגר את המשחק הזה עם 2-0. צמד חמד לרמזי ספורי, זה 2-0. ותראה את מי מחבקים שם ליד הרחבה. עוד מעט תראה, אנחנו נראה את הצילום הזה, את מבשל השער, המבשל עומרי גלזר. וסלהם. לא, אבל גם אמרת היום שאני נמוך, ואני לא כל כך נמוך. רגע, לא אמרתי שאתה נמוך. תומר יוספי! וואו! לא אמרתי, אתה רואה? אתה מהווה דברים. מהשריקה. שתי הקבוצות מסיימות את הליגה הסדירה. באר שבע במקום השני, נוף הגליל במקום האחרון. באר שבע עם ניצחון של 2-0. הגבר הזה, רמזי ספורי, עם צמד שערים, הראשון בפתיחה, השני לקראת הסיום, ועומרי גלזר הוא זה שדואג לשמור לא רק על רשת נקייה, אלא גם לבשל.